קימקו ג'ידינג 125i הוא השחקן החדש בקטגוריית קטנועי 125 סמ"ק מנהלים. זהו קטנוע בעל עיצוב מודרני וחד, עם מנוע 125 סמ"ק מוזרק דלק ומקורר מים. הוא מציג חבילה מאוזנת עם נטייה קלה לטובת אופי עירוני, המנוע נותן תחושה של חיות, המתלים קשים אבל מדויקים וסופגים מהמורות, והמושב נוח ומפנק מאוד. כמו שאתם יכולים לראות, הג'ידינג לא גדול מדי, מה שתורם רבות להתנהגות העירונית והזריזות שלו. לעומת זאת, הדבר בא על חשבון המקום מתחת למושב, שיכול להכיל קסדה מלאה ועוד קצת, ומרווח בין הרגליים שהוא מספיק, אבל לא ענק. המושב נפתח בצורה מאוד נוחה דרך הסוויץ', סיבוב קל שמאלה, שתי בוכנות מעלות את הכיסא למעלה, וכמו שאתם יכולים לראות, קסדה מלאה נכנסת, והמושב נסגר, ואנחנו מוכנים ללכת. פתיחה של הסוויץ' והשעון מתעורר לחיים, מד מהירות דיגיטלי, מד צלד אנלוגי, מאוד קריב ומאוד נוח. בקצה הכידון יש לנו שתי משאבות שהולכות לשני בלמי דיסק, דיסק קדמי ודיסק אחורי. הברקסים ממש משובחים בקטנוע הזה. לאחר רכיבה על הג'ידינג 125i יש תחושה כללית שהטיוואנים בכלל וקימקו בפרט עשו איזושהי קפיצת מדרגה והתבגרות מסוימת. את הבלמים כבר ציינו, פשוט ללקק את האצבעות. מערכת המתלים משובחת, לא רכה מדי, שומרת על יציבות, סופגת את המהמורות בצורה טובה. הקטנוע מאוד יציב ומאוד בטיחותי. התגובה של המצערת פשוט קטיפתית ונעימה לתפעול, ובשורה התחתונה נראה שקימקו הביאו פה מתחרה ראוי בקטגוריה שיקרא תיגר על הבכורה בקטגוריית ה-125 שהיא למעשה הקטגוריה הנמכרת ביותר בישראל.